מה נשמע? בסדר. אה, אז קודם כל אני אציג את עצמי. אני הקיסרית, אה, ריפוי ומינוף מנטלי, ואני הבאתי את אמא שלי. אמא שלי פה. ומה השם שלך? תציגי את עצמך. עליזה, אמא של תמר. ואני תמר, השם שלי הוא תמר, תימור, למי שלא מכיר. ואמא, אנחנו הגענו לפודקאסט ראשון, בסדרה שהולכת להיות סדרה של הקיסרית, רואה, דיוקים לנשמה. כן. ואני ככה רוצה לספר על עצמי לפני שאני מתחילה, כדי שיהיה כאן איזשהו מושג למה הבאתי את אימא שלי בעצם. העסק שלי בעצם מדבר על ריפוי ומינוף מנטלי, שכל הרעיון שלו הוא בעצם לעזור לנשים לפתור עם עצמן את החיים שלהם, ולמצוא את השורש של הכאב, ודרך השורש למנף את הטראומה של החיים שלהם, למנף אותה לתוך ייעוד בתוך המסע חיים שלהם. שזה התפקיד שלי. אני התעסקתי ברפואת עץ הדורות במהלך 22 שנה האחרונות. חקרתי המון שיטות במהלך הריפוי שלי את עצמי, כשגילו לי מחלה אוטואימיונית, והחלטתי שאני יוצאת למסע לרפא את עצמי, והפכתי כל אבן כדי להביא מזור לגוף ולנשמה שלי. עכשיו אני אשאל אותך כל מיני שאלות שקשורות בעבר שלי ככה. אוקיי. בכיף, כי בשיטה שאני עובדת, בודקים מאוד שורש, מה היה בלידה, מה היה כל כן, התהליך המסע שלי, מאיפה הוא התחיל, כן. ובודקים גם לפני, אבל ככה אני אשאל אותך כמה שאלות מהמם. מהחיים שלך, מהחיים שלי, בתוך החיים שלך, וחוויית הילדות שהייתה לך מולי, איך אני הייתי כילדה, כן. כי בסופו של דבר, הילדה שבתוכנו היא המקור שרת לעד. לכל העניינים. אנחנו הגענו לעולם לבד, ונצא מהעולם לבד. כן. המסע שלנו בדרך זה האנשים שנמצאים סביבנו, הם התפאורה שלנו, ככה אני טוענת. והתפאורה היא בעצם אמא, אבא, שהם מאוד מרכזיים בחיים שלנו, בתפאורה של החיים שלנו, בעל, ילדים, ומסביב זה כל שאר השליחים שמגיעים כן. אל תוך חיינו, חלקם נשארים להרבה זמן, חלקם יוצאים. אז בואי נשאל אותך שאלה ראשונה, מחוויות ילדות, שלך קודם כל, Mm, אוקיי. בתור בתור כן. אימא, בתור אישה, בתור ילדה, כן. אוקיי? חוויית הילדות שלך, מה הייתה חוויית הילדות שלך המרכזית, או איזושהי טראומה שאת יכולה לתת לי מרכזית שניהלה אותך, שגרמה לך לעשות דבר מסוים כזה או אחר בחייך, במסע חייך? או טראומה, חוויה לא נעימה שניהלה אותך, או בכלל חוויית הילדות שלך בכללי, את יכולה גם להגיד לי. לא היו לי טראומות בילדות. הייתה לי חוויית ילדות ממש קסם של ילדות, כי חייתי כאילו בתוך קומונה. זה היה בית על הגבעה בלי כבישים, עם איזה 40 ילדים, שכולנו גדלנו וצמחנו יחד, וכל הנושא של אחרי בית ספר היה משמעותי מאוד לילדות שלי. זה היה חלק מאוד נכבד, כי שיחקנו בחוץ, אכלנו בחוץ, הכל היה בחוץ, לא כמו שהיום בתוך הבית. אה, בעצם נולדתי בשכונת התקווה עד גיל 3. הזיכרון שלי זה באמת היה שיטפון הגדול שהיה בשנת 51, שעלינו לבית של סבא שלי למעלה, וראינו איש סוחב ארון, את כל האנשים למטה. זה היה שיטפון מאוד משמעותי בכלל בהיסטוריה של העם, תחילת קום המדינה. סוג של צונאמי? אפשר להגיד, אפשר להגיד. וואו, פעם ראשונה שאני שומעת את זה. כן. עכשיו, אימא שלי החליטה שזה לא מקום לגדל ילדות. היינו שתי אחיות אנחנו, והחליטה שהיא עוברת דירה. שזה היה לדעתי משהו מאוד מהפכני, כי משכונת התקווה היא הלכה ורכשה, אני לא יודעת איך, ללא כספים, ללא כלום, לא היה לי הורים עשירים, רכשה דירה ברמת גן.
ובאמת זו היה דירה, אני יכולה להגיד שהיא הימרה, והימרה בגדול. אז החוויות שלי היו חוויות ילדות מדהימות, למרות שהלכתי לבית הספר מהלך של איזה 4 קילומטר לבד בתור ילדה, אבל אז לא היו כבישים ולא, הסכנות היו בכלל משהו אחר. עכשיו, אני מחלקת את הילדות לשניים, כי זה הילדות שהייתה לי בחצר, בתוך השכונה, והייתה לי ילדות אחר כך, אם אפשר לקרוא לזה ילדות, בגיל 12, שאז הלכתי לתנועה, תנועת הנוער העובד, כי היא הייתה סמוכה מאוד בגבול שבין רמת גן לגבעתיים, וחברות שלי אמרו לי, חברות שלמדו איתי בבית הספר, שעד היום לחלקן הגדול יש לי קשר, אמרו לי, בואי לתנועה של הנוער העובד. וזו הייתה חוויה של העשרה, גיל העשרה. שהייתה חוויה טובה. שזו הייתה חוויה מהממת של תנועת הנוער. אוקיי. אבל בילדות את כן חווית את החוסר אונים בצולמי הזה, בלי לדעת אפילו שחווית חוסר אונים? אני לא יודעת, יכול להיות. אני לא הרגשתי שזה משהו שמלווה אותי לאורך כל השנים, ממש לא. האם הגעת למקום בחיים שלך שהיה איזושהי חוויה של חוסר אונים נוספת, שהרגשת שאת חסרת אונים? החוויה הכי קשה לי הייתה הנושא של הלימודים. היו לי חברות מאוד מוצלחות, מאוד מוכשרות, וכל הנושא של הלימודים הלך להם מאוד קל. אני הייתי צריכה לעבוד מאוד קשה. וברגע שדרכנו נפרדות, והייתי צריכה ללכת לתיכון אחר משהן, כי הן הלכו לתיכון אחר, ואני לא יכולתי ללכת לתיכון הזה מכל מיני סיבות, ואז התחלתי להיאבק עם עצמי לגבי איך אני מתמודדת עם ציונים ומבחנים. שם הרגשתי קושי מאוד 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 גדול ומאוד משמעותי. הקושי הזה הוביל אותי לזה שאני בסוף עזבתי את בית הספר בכיתה י'. אוקיי. אבל האמביציה שלי הייתה מאוד חזקה, מאוד מאוד. היו לי כוחות של להצליח. הישגיות. בכל מקרה. ואז הלכתי לאיזה בית ספר שאמא מצאה, אני יודעת מה, משרדאות וחשבונאות וזה. אמרתי לה בסוף השנה, אמא, זה לא מתאים לי, אני הולכת לעשות בגרות אקסטרנית. שפה עוד פעם בא קצת החוסר אונים. עוד פעם היה משימה שהייתי צריכה לעמוד בה, אבל אני הייתי מאוד מאוד דבקה. משימתית. במשימה, והחלטתי שהיא אמא, אני מצליחה, כי אני כבר בכיתה ד', החלטתי שאני אהיה מורה. אז המטרה שלי הייתה להיכנס לסמינר, וזה היה קשה. זה היה זה ממש גדולה, את יכולה לעשות שפו לעצמך. כי לא הייתה לי את הבגרות המלאה, והייתי צריכה להשלים המון, אבל שום דבר לא הניע אותי מהמטרה, זאת אומרת, החלטתי שאני זהו. אז אלה היו הדברים שאיתם, מנטלית גם תמיד בגיל העשרה, חשבתי שאני פחות. אני פחות טובה מהחבר'ה שהיו איתי בתנועה. זה ממש חשוב, דרך אגב. אני פחות טובה מהחברות שלי, אני לא מוכשרת כמוהם, אני לא, גם זה בא לידי ביטוי אחר כך בצבא, כי מאוד רציתי להיות קצינה, וכנראה שלא היו לי את הנתונים המתאימים. ואחת החברות שלי הלכה לקצונה, ושם הקנאה שלי בערה בי. אז כל הנושא של ההשכלה... קנאת סופרים מציין. בדיוק. קנאת סופרים. זה מה שהיה לי. קנאת סופרים, לאורך כל הדרך, הייתה מאוד חזקה. אני פשוט נאבקתי. וואו. נאבקתי. היה לי מאוד קשה. עכשיו אני שואלת אותך שאלה, האם את חושבת שמימשת את הייעוד שלך בחיים? את ייעודך, לשם כך הגעת לעולם, כן, אני חושבת שכן, אני בסופו של דבר הפכתי להיות מורה. זה הייעוד? וכן, זה היה הייעוד שלי, והוכחתי את עצמי כמורה, מצליחה, עם סגל מאוד מוכשר, וכן, חינכתי דורות של מורות, למרות שאני לכשעצמי, תמיד יש לי, אוקיי, סיימתי, מה הלאה? מה קדימה? מה אני עושה עוד עכשיו? מטרה, עוד מטרה, להגשים עוד מטרה. מה המטרה הבאה? ומה המטרה שלך עכשיו? בת כמה את? יכולה להגיד?